שקודם כל הדבר הראשון שתהיו עצמס. אמן! אין עצמס, אין אמן, זה עצמות. תדעו לכם, עצמס זה הסתרה אחת. אם אדם רוצה לדעת אם הוא בסתרה אחת, שסתכל בריא, בריא, אני עדיין עצוב, אין לי פנים שמחות, הוא לא נימא. שמחי את זה. זה לא מפלגה, בעיניי, בעיניי, אחרים מסתכלים על זה, בעיניי, שזה להחזיר את הרב לירושלים. הרבתים צריכים כולם להתחתן. אמן! והרבקות צריכים גם להתחתן. אמן! והשתם זה רבנו. אמן! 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 אמ